ההיסטוריה מלאה באנשים ובחברות שהיו כל כך צודקות עד שלא תראו מקום לאף אחד אחר להשמיע את קולו ורמסו את כל מי שניסה לומר או לחשוב אחרת. במבט לאחור, הטעויות והאכזריות של כל אותם שהיו בטוחים בעצמם ניכרים לאין כל. הלקח שיש לנו ללמוד מהרצח של שירה ומחורבננו הלאומי לפני 2000 שנה הוא שהמתינות היא מידה טובה לכולנו, כי הקצנה מכל סוג שהוא היא שביל בטוח לחורבן. שלשום הרביצו להומו ברחוב ואנשים שתקו כי הם לא הומואים. אתמול אתיופי הושפל במועדון אבל אנשים יפנו מבט כי הם לא אתיופים. בשבוע שעבר קראו סידור תפילה בכותל כי מי שאחז בו לא היה מספיק יהודי לטעמו של הקוריאה. אבל אנשים חשבו שזה לא עניינם, כי ממילא הם לא מתפללים ולא הולכים לכותל. לפני כמה ימים אישה מנעה מבחורה עם מוצא בדואי לשבת מולה ברכבת, אבל זה לא נגע להמון אנשים, כי הם לא נוסעים ברכבת והם גם לא בדואים. ילדות חרדיות ממוצא מזרחי לא מתקבלות למוסד לימודי אליטיסטי בעיני עצמו, אבל זה לא עניינם של רבים, הם לא חרדים וממילא הם שולחים את ילדיהם ללמוד במקום אחר. אל תיתנו לשנאה, לבורות ולדעות קדומות לגרוף אתכם. קומו, עמדו על זכותכם לחיות בחברה סובלנית ומתונה.